אני רוצה לדבר איתכם היום על UDL, שזה מודל חינוכי שלתפיסתי הולך לעשות מהפכה באקדמיה, בהוראה ובחינוך בכלל, אני חושבת. אז מה זה בעצם UDL? UDL הוא כאמור מודל חינוכי שמבוסס על פרדיגמה או תפיסת עולם, תפיסת עולם שאומרת שמכירה בכך שיש שונות עצומה בין כולנו, כלומדים שלכל אחד מאיתנו יש דרכים שונות שמתאימות ונכונות ללמידה. ועל בסיס זה אומרת שאנחנו יכולים וצריכים להתאים את מערך ההוראה והלמידה שלנו באופן גמיש, כך שהוא יתאים לטווח מאוד מאוד רחב של לומדים. UDL כתפיסת עולם חינוכית בעצם מבוסס על שני עקרונות. העיקרון האחד כאמור מכיר בשונות בין הלומדים, אומר שכולנו שונים בדרכי הלמידה שלנו, בעדפות, ביכולות, במגבלות שלנו. כל אחד ואחד מאיתנו כלומד, סטודנט או סטודנטית, שונים זה מזה כמו שיש לנו טביעות אצבע שונות. העיקרון השני שבעצם נובע ממנו אומר שאנחנו יכולים, אם אנחנו מכירים בשונות הזאת, ולא רק מכירים בה, אלא גם מאמצים אותה, רואים בה יתרון, בעצם מה שזה אומר זה שאנחנו ננסה ליצור דרכי הוראה שיהיו גמישות ככל האפשר, על מנת באמת להתאים לטווח מאוד מאוד רחב של לומדים. אז זה נשמע אולי יפה, אבל איך עושים את זה? זה נשמע גם מורכב, נשמע קצת יקר אולי, להתאים לטווח כזה רחב של לומדים. אנחנו רגילים בדרך כלל ללמד לממוצע, יש לנו את הדרך שבה אנחנו מלמדים, ואם מישהו לא מצליח להסתדר עם זה, אז אנחנו ניתן לו איזושהי התאמה, ניתן לו איזושהי עזרה, נתמוך בו באיזשהו אופן, או פשוט נלמד אותו באיזושהי מסגרת אחרת. UDL אומר לנו בדיוק להפך. הוא אומר לנו שאנחנו בהחלט יכולים לעשות את המהלך הזה של הוראה להרבה מאוד אנשים, והוא לא אומר לנו תלמדו א', ב', ג', הוא לא מודל שאומר אתם צריכים לעשות 1, 2 ו-3, אלא הוא מודל שאומר שאם תקבלו את שני העקרונות האלה, מצד אחד השונות בין הלומדים, ומצד שני הגמישות בלמידה ובהוראה, היישום אחר כך יבוא בצורה מאוד פשוטה וזורמת. אז כדי להדגים את זה, אני רוצה לספר לכם על איזשהו מורה שהכרתי לפני שנים, והולך איתי מאז דרך די ארוכה. כשהבן שלי, שהוא היום בן 25, היה בכיתה ו', אנחנו היינו בשנת שבתון בסיאטל, בארצות הברית, ורשמנו אותו קצת עם פרפרים בבטן לבית ספר ציבורי. זה מה שהיה שם, בית הספר הציבורי הכללי. הוא הגיע ביום הראשון ללימודים, ושובץ לכיתה של מורה בשם מיסטר רו. עכשיו, מיסטר רו היה יוצא מרינס לשעבר, שעשה הסבה להוראה. עכשיו, הוא היה בדיוק הסטריאוטיפ שאני מניחה שלרובנו יש בראש כשאומרים על מישהו שהוא איש מרינס לשעבר. גבר גדול, קצות שיער, מוצק, נראה מאוד מאוד קשוח. אבל ביום הראשון של הלימודים, הוא נכנס לכיתה ואמר לתלמידים ככה, הוא חילק לכל התלמידים דודל בורד, לוח כזה, לוח מחיק עם טושים. הוא אמר להם, תראו, אני יודע שלפעמים יהיה לכם קשה להתרכז. זה בסדר. בשביל זה יש לכם את הלוח הזה. אתם יכולים לקשקש עליו, אתם יכולים להשתמש בו כדי לסכם, אתם יכולים לצייר עליו, מה שאתם רוצים, הוא שלכם ובשבילכם. עכשיו, סביר להניח שחלק מהילדים לא עשו בו שימוש, השאירו אותו באיזושהי פינה. ילדים אחרים אולי לא חשבו לפני לעשות את זה, אבל פתאום גילו שזה מאוד מסייע להם. היו ילדים שזה ממש עשה עבורם את כל ההבדל. העובדה שהייתה להם את האפשרות הזאת, נתן להם אפשרות להיות שותפים בלמידה. ועוד יותר מזה, בזמן שהם ישבו ושרבטו, הם היו לגמרי בסדר, הם היו לגמרי כמו כולם, הם לא היו שונים בשום דרך. עכשיו תחשבו אם במקום לעשות את הדבר הזה, לבוא בבוקר לכיתה ולחלק לכל הילדים, מיסטר רו היה נכנס לכיתה ואומר, תראו, אם יש פה מישהו שיש לו בעיית קשב וריכוז, קשה לו להתרכז, בואו אליי בסוף השיעור, אני אתן לכם כזה לוח מחיק שיכול לעזור לכם להתרכז. הילדים אולי היו מקבלים את הלוח בסוף, אבל איזה הבדל בהרגשה?
הילד כדי לקבל את הלוח היה צריך לבוא ולהגיד, יש לי בעיה, אני שונה, אני אחר. ולא רק זה, מה עם אותו ילד שבאותו יום הוא קצת עייף ואולי זה יעזור לו, או אותו ילד שזה היה נורא עוזר לו לסכם, הם לא היו מקבלים את הלוח הזה בכלל. עכשיו, אם ניקח את זה עוד צעד אחד קדימה, או אולי אחורה, מה אם בקיץ, בחופשת קיץ, ההורים והילדים היו מקבלים מכתבים שאומרים להם, אם אתם חושבים שהבן או הבת שלכם יכולים לעזר בדודל בורד, כי יש להם הפרעת קשב וריכוז, אנא הביאו אבחון לבית הספר, יש ועדה מיוחדת שתבדוק את האבחון, ותחליט האם מגיע לילד להשתמש בלוח מחיק כאמצעי הנגשה. נדמה לי שכולנו מכירים את המקומות האלה. איזה הבדל? איזה הבדל בין מצב שבו אנחנו משיימים, מתייגים את הילד על מנת לתת לו איזושהי אמצעי שיסייע לו למידה, לבין מצב שבו אנחנו אומרים, רגע, בעצם זה יכול להיות טוב לכולם. בואו ניתן את זה לכולם, וזה יעזור להרבה מאוד מהילדים. בעצם מה שמיסטר רו עשה פה במילים של UDL, הוא יצר פה סביבה שהורידה חסמים, ואפשרה למידה, ואפשרה השתתפות ומעורבות של הסטודנטים בלמידה. עכשיו, הדוגמאות האלה, יש עוד דוגמאות רבות כאלה. אני רוצה לקחת את זה לרגע לתוך האקדמיה. אבל לפני זה אני רוצה שנייה לבקש מכם לחשוב רגע לעצמכם מה עוזר לכם ומה מפריע לכם בלמידה. תחשבו שאחרי שביקשתי מכם לחשוב את זה רגע, הייתי למשל מבקשת מכם עכשיו לשתף, לפנות למישהו לידכם, או למישהו שצופה בהרצאה הזאת ובאמצעות מסרון או דרך אחרת, לשתף איתם. ואחר כך הייתי גם מבקשת מכם לשבת בקבוצות קצת יותר גדולות, 4 או 6 אנשים, ולדבר על זה, ואז להציג את זה לכל הכיתה. כשאני עושה את התרגיל הזה, ועשיתי אותו כבר לא מעט פעמים, בדרך כלל עולות אפשרויות, פחות או יותר כמספר האנשים, ולפעמים אפילו יותר. יש מי שרעש בכיתה או מוזיקה מפריע לו, ומישהו שממש ממש צריך את זה כדי ללמוד. יש מישהו שחייב לכתוב, ומישהו אחר שלא מסוגל לכתוב, כי הוא מיד לא מצליח להתרכז. אבל יותר מזה, הדבר הקטן הזה שעשיתי עכשיו הוא עוד דוגמה לאחת השיטות של ה-UDL. זו שיטה שנקראת Think, Pair, Share. לחשוב, להתקבץ, ואחר כך לחלוק. בעצם מה שהשיטה הזאת מאפשרת לי, זה לאפשר דרכים שונות של הבאה לסטודנטים. אם אתה צריך לחשוב רגע לפני שאתה יכול להתבטא, יש לך את זה בגישה הזאת. אם אתה צריך לדבר עם מישהו, וזה מאוד עוזר לך לחשוב, גם זה נמצא. אם הדבר שהכי עוזר לך זה לעמוד לפני הקבוצה ולקבל איזון חוזר, גם את זה יש לנו פה. ואם נורא קשה לך לשתף, אבל אולי באחד על אחד אתה מצליח, גם זה נמצא. באמצעי מאוד מאוד פשוט, יש לנו פה כל כך הרבה אופנויות ללמידה. בעצם UDL כמודל חינוכי, אומר לנו שאנחנו צריכים לספק במידת האפשר מגוון אפשרויות כדי ליצור מוטיבציה, לערב סטודנטים בלמידה, שאנחנו צריכים לספק מגוון אפשרויות או דרכים בהוראה, בשימוש באמצעים שונים, ושאנחנו צריכים לספק מגוון אפשרויות לסטודנטים להביע את עצמם. אחד הדברים שמאוד עוזר לנו היום לעשות את זה, זה הטכנולוגיה שהולכת ומתפתחת באופן מואץ, ובעצם היום יש לנו כל כך הרבה אמצעים טכנולוגיים פשוטים להוסיף לתוך ההוראה שלנו. אנחנו יכולים להוסיף סרטונים, ואנחנו יכולים להוסיף צילום, ואנחנו יכולים להוסיף קורא מסך, ואנחנו יכולים להוסיף הפעלות תוך כדי ההוראה ותרגילים שונים. אחת המרצות אצלנו בחוג הוסיפה, כשהיא העלתה הוראות לסטודנטים, הוראות כתובות לסטודנטים, הוסיפה גם סרטון קטן שבו היא הסבירה לסטודנטים מה הם אמורים לעשות. כמות השאלות בעקבות או לקראת העבודה ירדה באופן דרמטי. היא בעצם אפשרה להם עוד דרך, עוד אופנות, לקבל את המידע. לסיום, מה שאני רוצה לומר זה שאני חושבת ש-UDL הוא לא הכל או לא כלום. זה לא שאני באה ואומרת עכשיו אנחנו כרגע כמרצים, כמחנכים, כמורים, צריכים לבוא ולשנות את כל דרכי ההוראה שלנו. ממש לא. אבל מספיק שנעשה צעד אחד קטן. אני מזמינה אתכם לחשוב לרגע, לקחת רגע ולחשוב.
האם יש איזשהו תחום דעת, איזשהו תחום ידע, איזשהו נושא שאתם מלמדים או מעבירים, ואולי אתם יכולים להוסיף בו עוד אופנות אחת להעברת הלמידה. אולי יש איזושהי קבוצת לומדים שכרגע אתם לא מגיעים אליה, ובאמצעות הוספה של אמצעי אחד, אולי כן תצליחו להגיע אליה. בעצם אם נעשה את זה צעד אחד קטן ועוד צעד אחד קטן, אז מה שנראה אולי כאיזושהי אשליה או כאיזשהו חלום, האפשרות באמת ללמד לכולם, בהדרגה ילך ויהפוך למציאות. אנחנו באמצעות ההכרה בשונות ויצירת הגמישות, בעצם נאפשר למידה שהיא מאפשרת לכולם, אנחנו נעשה UDL הלכה למעשה. תודה רבה.